רוצים להגיד משהו, בשבוע הבא, ביום רביעי, התארגנה הקבוצה, אנחנו נוסעים לאומן, בדיוק לפני שנה היינו, נכון? פורים קטן זה היה, פורים קטן, מה? אז היה זין באדר? השנה אנחנו נוסעים בפורים קטן, אז רק רוצים להגיד שהנסיעה הזאת זה התחזקות נפלאה מאוד, וכל מי שרוצה יכול להצטרף, שיברו פרטים, נגיד לו איך אפשר להירשם לנסיעה הזאת. זה דבר אחד, זה בשבוע הבא, ביום רביעי, עושים. ברוך השם, כל הנסיעות האלה שעשינו, זה היה אור גדול מאוד, הנסיעות האלה. עושים לבעל שם טוב, כל הלילה אצל הבעל שם טוב, אצל רבנו, זה דברים נפלאים מאוד. זה דבר אחד. דבר שני, אני רק אזכיר מה שהרב שלום אמר לי לפני כמה זמן, הרב שלום ארוש אמר לי לפני כמה זמן, שכל אדם ליד הבית דין למעלה יש חדר. בחדר הזה אוספים את כל הדיסקים שאדם יפיץ בימי חייו. כמה אמר, אדם הגיע למעלה, מתחילים לשקול את כל ההבנות, אז מיד בא מלאך, אומר רגע, רגע, הוא יפיץ דיסקים. מיד מביאים את כל הדיסקים שהוא יפיץ, שמים את זה על קו הזכות. וזה, אם יש מספיק דיסקים, אז זה פותר את כל הבעיות לאדם שם למעלה. זה אמרו לו, יש לו עבירות, אבל יש לו מספיק דיסקים כדי את זה. עכשיו, מי שאין לו עבירות, אז לא צריך להפיץ. אבל מי שיודע שהוא עדיין לא נקי לגמרי, אז להשתדל לעסוק בהפצת דיסקים, ובפשטות, פשטות זה ממש האמת לאמיתה, מה שהרב שלום אמר. היום העניין של ההפצה, זה ממש, אני רוצה להגיד משהו, זה ממש עניין של אהבת ישראל. זה לחשוב על יהודים רחוקים. היום רבנו, מי שמפיץ את העניין של רבנו, זה לא שהוא מזכה מישהו בתורה. גם זה, אבל זה לא העניין. פעם, להתקרב לרבנו, זה היה דרך בעבודת השם, זה היה תורה. זה היה פעם. בדור שלנו, עכשיו זה כבר עניין אחר לגמרי. להתקרב לרבנו זה פיקוח נפש. זה, האדם כבר לא יכול לחיות היום. זה כבר הולך עם כל התוהו ובוהו שקורה, ברוך השם, אני חושב שכולם רואים את זה. הרבנו מאיר כזה דעת, כאלה עצות, כזה הבנה. ממש הופך אותנו לבני אדם. מי משוגעים לגמורים, לבני אדם. זה, ככה זה הולך היום בדור שלנו. ברוך השם רואים את זה. לכן צריך לדעת, העניין של ההפצה זה עניין גדול מאוד. לכן כל מי שיכול לקחת אחד המרבה, אחד הממית, זה, כל קופסה עולה 100 שקל, אפשר לקחת 2 ביחד, 10 ביחד, לא חשוב. העיקר לגרת ולהפיץ את זה. וגם אנחנו רוצים להגיד, מי שרוצה, אז הוא יכול לתרום לדיסקים להפצה בבתי סוהר. ברוך השם, בבית סוהר כבר הייתה איזו תקופה שלא היה לנו דיסקים, לא יכולנו להעביר אליהם, ממש הגיעו תלונות מהבית סוהר. אמרתי למי שאחראי לדיסקים, אל תסתבך איתם, זה אנשים מסוכנים, תשלח להם דיסקים. אתה רוצה להסתבך איתם? שלח להם דיסקים. אז ברוך השם, רוצים להגיד, הגיע המשלוח, ברוך השם, של לאחרונה, שממש אלפים של דיסקים הגיעו לבתי סוהר, הם מבקשים עוד, עכשיו הגיעה בקשה, עכשיו ממש בימים אלה זה מסודר, הם ביקשו, הם אמרו, ברוך השם, אנחנו מתחזקים, אבל לא מספיק, אנחנו רוצים דיסקים של וידאו. אז עכשיו מכינים להם דיסקים של וידאו, שיוכלו לראות את השיעורים, זה שם אחד המקומות שהכי מתחזקים היום בתשובה. לא שאני אומר למישהו להיכנס לשם, אבל צריך לדעת, אם כבר מגיעים לשם, אפשר לחזור בתשובה שלמה, דווקא שם. אז מי שיכול, יכול או להתקשר למשרד, יש פה את הטלפון, לראות אם הוא רוצה להשתתף בעניין של ההפצה בבתי סוהר, לקחת דיסקים. אז כמו שהרב שלום אמר, צריך לראות ממש זה זכות וחסד, ועניין אולי מספר אחד היום זה לעשות את ההפצה, ממש עוזרים לנשמות ישראל. והדיסקים האלה מגיעים למקומות, אי אפשר לתאר, ואנשים מתחזקים, אז תבוא הברכה על כולם.